פרשת השבוע, פרשת ויגש, ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני. המדרש אומר, כי הנה המלכים נועדו, עברו יחדיו, כשיוסף ויהודה דיברו ביניהם, אז המלכים אמרו, בואו נראה, הנה המלכים נועדו. המלכים זה יוסף ויהודה, עברו יחדיו, יש ביניהם עברה, יש ביניהם כעס. יהודה אומר ככה, יוסף אומר ככה, הנה המלכים נועדו עברו יחדיו, הם הראו כן תמהו, נבהלו, נחפזו, רעדה אחזתם, שם חיכה יהודה. שם פלא פלאות מה שהלך שם, רק לדמיין את מה שהלך, את הוויכוח הסוער שהיה בין יהודה לבין יוסף. ויגש אליו יהודה ויאמר, מי אדוני? ידבר לעבדך דבר, דבר זה לשון קשה, באוזני אדוני, ואל יחרפך בעבדך. תראו שכל המשא ומתן שיהודה אומר, אדוני שאל את עבדיו, יש לכם אהבה, ונאמר, ותאמר, הורידו, מה יהודה חידש במה שהוא אומר עכשיו ליוסף? אתה טוחן מים, את כל זה שמעתי כבר. הרי כשהם נפגשו בפעם הראשונה בפרשת מקץ, אז יוסף שאל אותם, ישר בא עליהם בעלילה, רגלים אתם. כמה אתם? 12 עבדים אנחנו, בני זה, בני איש אחד, כולנו. נו, מה יהודה עכשיו מחדש? מה, אני לא ידעתי שאתם בני איש אחד, שאתם 12 אחים, שאחד איננו. מה יהודה רוצה להגיד ליוסף? מה אתה רוצה להגיד לו? לא בפשטות, הוא רוצה להגיד לו בסוף, ואתה כראות זקן, כשאבין אבא שלנו נראה שאין הנער, באמת, והורידו עבדיך את צבאת עבדיך. אדוני יהודה אומר, תראה, יהודה שם לב שמהרגע הראשון שהם ירדו יש פה עכשיו איזה דחקים, הולך פה משהו, אנחנו אומרים לך 12 אחים, אבל אנחנו מרגלים אתם, לך לא, כן, אתם מרגלים, מה קרה, אנחנו הולכים בעבד בעלינו בעלילה, אתם גנבים, גנבתם את הגביע, אתם מה עשיתם? אומר לו יהודה, תזיז את המשרת שלך הצידה, תן לי לדבר איתך, אני אתה באוזן שלך, לדבר לעבדך דבר באוזני אדוני. תוזיז את המליץ. המליץ הזה, המתורגמן הזה, עושה לנו פה בעיות. אני לא יודע מה הוא מתרגם לך, איזה שטויות הוא מוכר לך, הוא אומר שאנחנו כאלה. ואני לא יודע מה, אז תראה כמה בלגן נגרע מזה. ואז הוא אומר, יוסף המגיד מדובנה, תראה איזה... יוסף אומר, יהודה אומר לו, כי חמוך כפרעה. אומר רש"י, כמה פירושים. כי חמוך כפרעה, פירוש, כמו שאתה מלך, פרעה מלך, ככה גם אתה מלך. פירוש שני, אומר רש"י, מדרשו, כמו שפרעה לקח על זה שהוא לקח את שרה, ככה גם אתה תלכה. אני מתחיל ממך, גומר בפרעה. אז הוא אומר לו, יהודה אומר ליוסף, תראה, אני אמרתי צמד מילים, כי חמוך כפרעה. מה אני מתכוון להגיד? כמו שפרעה מלך, ככה גם אתה מלך. תראה כמה מדרשים נהיה לי. כמו שפרעה לקח, כך גם אתה תקבל מכות. כמו אני מתחיל ממך, גומר בפרעה. תראה כמה מילים נהיה לי מהמתורגמן הזה. תזיז את המתורגמן, תן לי לדבר איתך. כשאני אדבר איתך, תראה שהכל בסדר. הוציא דברים בהקשרם. כן, נצא. זה כשבן אדם מדבר על ידי מתורגמנים. מתורגמן ועוד מתורגמן ועוד מתורגמן. אבל... טלפון שבוע. טלפון שבוע. יש משחק לילדים שמספרים סיפור, או לא מספרים סיפור, אומרים משפט, ומעבירים את זה כמה פעמים, 6-7 פעמים, שמע בכלל מילה אחרת. איך זה בכלל? איך? מה, מי, מי, מו, מי? מה יש בזה? זה עוד ילדים ששומעים טוב, מה אנחנו ששומעים? שומעים טוב עם דמיונות. בן אדם מקבל, כשבן אדם מקבל, כל בן אדם זה כמו ש... נשים מנורה ותעטוף אותה או בנייר אדום, או בנייר צהוב, או בנייר ירוק. המנורה היא אותה מנורה. המעטפת היא שונה. כל בן אדם, המעטפת שלו, הגוף שלו, הוא רואה את המציאות בצורה מסוימת. הוא רואה את זה בצורה כזאת, כי הוא זכוכית ירוקה, הוא זכוכית צהובה, הוא זכוכית אדומה. יש כאלה? נשמע אותם, יושבים באוטובוס כל הזמן מקטרים. חצי שעה, של נסיעה, כל הזמן הוא מקטר, עושה האוטובוס הזה. אוף, איזה מזגן, הנהג כזה. לא מתביישים, חצי שעה אני מחכה בתחנה. מה קרה? תראה בן אדם יושב בספסל לידו,
נו, הכל בסדר. רגע, מה, הוא לא ייקח חצי שעה בתחנה. הוא, האוטובוס אצל עליו יורד מזגן. מה קרה? פשוט הוא, הזכוכית שלו היא בצבע אחר, וזה הזכוכית שלו אדומה מדי. זה כל אחד מה שהוא. מספרים על אחד מגדולי האדמו"רים. מחכה לאוטובוס, אם לא עובר, היה איזה, לא היו עומדים, הזקנים האלו. אם לא היה עובר זקני או לא היה עובר. אני מחכה, בכל אוטובוס היה חצי שעה. לא היה עובר זקני, היה מחכה לאוטובוס. אומרים על אדם, על אחד, אני לא, לא כתוב, לא היה כתוב שם שם, לא זוכר איפה קראתי את זה, אבל ככה האדמו"ר סיפר את זה לבן שלו, הוא כבר נפטר האדמו"ר הזה. אז הוא אמר לו, תדע לך, שכשאני הייתי צעיר, אז ההסתכלות שלי על כלפי העולם, כלפי הזה, הייתה מאוד שלילית. היה ביקורת על זה, ביקורת על זה, ביקורת על זה. עד שבשלב מסוים מהחיים, פתאום התעוררתי, אמרתי, אני ממרר לעצמי את החיים בידיים. אתה לא מרגיש, אתה מסתכל על זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. כולם לא טובים, על כולם יש לך טענות, כולם יש לך מענות. תסתכל, רגע, יש פה משהו טוב. מה, אין כלום טוב. כולם רעים וחטאים, רק אתה. יש משהו טוב, תסתכל על המשהו הטוב. לא, אני פשוט עבדתי על עצמי לשנות את זה. והיום רואים אותי שאני אומר כל מיני, אומרים שהוא היה גאון במחשבה, אני לא יודע מי זה, מי הם התכוונו. אבל ככה אומרים, ככה האדמו"ר אמר, זה אומרים שפעם כבוד הלבבות מספר, מלך הלך עם היועץ שלו, הלכו בדרך, והרב לקח את התלמידים, והם עברו ליד, חוץ לכבודכם, ליד נבלה של כלב. ואז כל התלמידים, זה דמותה שלו, איף, איזה ריח, קחש. ורואים שהרב מתעכב שם. מה הרב, מה אתה מתעכב שם? למה הרב, תראו איזה שיניים לבנות. תראו איזה שיניים לבנות, תראו, מה... זה צריך לדעת, כל דבר ודבר, מה ההסתכלות? יהודה אומר ליוסף, ידבר לעבדך דבר באוזני אבני, תן לי לדבר איתך. תן לי לדבר, בוא אני אדבר איתך, דברים כהווייתם, בלי מתורגמנים. ואז תראה שבאמת הדברים יפעלו את פעולתם. ובאמת, הדברים פעלו את פעולתם. איך אנחנו יודעים? כתוב, ולא יכול יוסף להתאפק. ואז מיד אמר, הוציאו כל איש מעליי, ולא עבד איש איתו בהתוודע יוסף אל אחיו. מה היה באמת? תראו, זה פלא פלאות. גם וילנה אומר, 10 שנים מהחיים של יוסף הורידו לו. למה? בגלל שחמש פעמים הם אמרו עבדך, תכפיל את זה, הרי הוא אמר 5 פעמים, יהודה אמר 5 פעמים, והמילית, המתורגמן היה צריך לתרגם את זה עוד פעם, אז יוסף שמע 10 פעמים עבדך על יעקב אבינו, אתה לא מתבייש, אתה שמעת על יעקב עבדך, תשתיק אותו, תגיד לו שקט, מה? לא, אז תגיד יעקב, בלי עבדך, שתקת? כל פעם שאומרים לו מילה, עבדך, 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 10 שנים, יהודי, 10 שנים, 10 שנים מהחיים של הבן אדם. תראו כמה מדקדקים על יוסף. לא כתוב שדקדקו על יוסף, על זה שהוא צייר את האחים שלו, בזה שהוא התנכר אליהם, בזה שהוא ככה מעט אותם עד הכוחות האחרונים. זה לא כתוב. כתוב בסוף פרשת ויחי, שכשהם קבעו את יעקב אבינו, אז האחים אמרו, וואי, עכשיו, לו הסתמנו יוסף, והשם ישיב לנו את כל הרעה. באו ליוסף, אמרו לו, אנא, שנא פשע אחיך וחטאתם, כי רעה גמלוך. ויהב כי יוסף בדברם אליו. כתוב, ויהב כי יוסף עליהם. אומרים ראשי תיבות, עליהם, ראשי תיבות, על יהוד הרוגי מלכות. יוסף בכה על 10 הרוגי מלכות. יוסף ידע, המכירה הזאת לא תעבור בשקט. המכירה הזאת צריך כפרה גדולה. נו, מה לעשות? אז יוסף אמר, אם אני אצער אותם עכשיו, אז הצער הזה יהיה כפרה על 10 הרוגי מלכות. אז בשביל זה יוסף רצה לצער אותם, לך, תן להם את הגביע, לכן שלח דווקא את הגביע. למה הוא שלח רק, אמר לו, שים את הגביע באבטחת בנימין? בגלל, הם היו עשירים, לא היה חסר להם כסף. אז הוא ידע, אם אני אשים להם איזה כוס, גם אם אני אשים להם כוס זהב, אז הוא יגיד, רגע, כמה שווה הכוס זהב? 10,000 שקל. קח כפל, 20,000 שקל. יאללה, תשחרר אותו. מה, גנב משלם כפל. אבל יוסף אמר לו, לא, לשים את הגביע שלי. אני עושה את הגביע ככה, ראובן, אתה הבכור, שב פה לימיני.
שמעון, אתה השני, ככה עושה להם. מסתכל, אתה מלוי, אני רואה שהרקתם את עיר שלמה. אחר כך, הם לא יכולים להגיד לו, רגע, כמה עולה גביעה כזאת? אין גביעה כזאת בעולה, אין איזה שווי, זה גביעה מיוחדת. אז מה הבעיה? שישב פה העבד לעולם. אז בשביל זה יוסף מתח אותם והשתדל לצער אותם כמה שהוא יכול, לא בשביל לצער אותם, אלא בשביל לכפר כמה שהוא יכול על העוון הזה של מכירת יוסף. אבל כשיהודה בא ודיבר עם יוסף, הוא אומר לו, תשמע, כי עבדך הרב את הנער, תראה מה שיקרה לצער ליעקב אבינו, יעקב אבינו מצטער. לא יכול יוסף להתאפק. מיד הוציאו כל איש מעלי, ואז יוסף התוודע לאחים. תראו שבאמת הדיבורים של יעקב, של יהודה ליוסף, ראינו, כשבן אדם בא ומדבר זה מועיל. בא ומדבר ככה גלויות, אבל דברים שיוצאים מן הלב, כמו שיהודה דיבר, ולא יכול יוסף להתאפק. הוציאו כל איש מעלי, ואז יוסף התגלה לאחים שלו. אם אומרים שכל, שפרעה ידע 70 שפות, ויוסף ידע 70 וערב, אבל ידוע שמלך מצרים אמור לדעת את כל השפות, למה צריך מתורגמן? דרך כבוד. מה? דרך כבוד. איזה כבוד יש פה? ההפך, אתה מראה שאתה לא מבין את השפה. יודע, דרך כבוד. אז אתה מוריד מה... זה דרך כבוד. גם גם שלא יכירו אותו. כתוב, איך גם מנשה, כן. מאיפה מנשה את זה? ועתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם. אז הגאון מבין הרומז כאן מה שדיברנו, ועתה אל תעצבו. יש בטעמים שם לפי האשכנזים זה פסק מונח רביע, פסק ועתה, אצלנו זה שופר הולך רביע, אל תעצבו, אצלם קוראים לזה מונח רביעי. במקום שופר הולך רביע, הם קוראים לזה מונח רביעי. אמר להם יוסף, ועתה, אל תעצבו, עכשיו לא תקבלו את העונש שלכם על המחירה, על המחירה שמכרתם אותי. אתם יודעים מתי זה מונח? מונח לגלות הרביעי, זה גלות אדום, ואז, מה ששמע מזכרם גלות, אדום, ברומא, מה שהם גזרו על 10 הרוגי מלכות והרגו 10 הרוגי מלכות במיטה משונה שם שמו. תראו שרבן שמעון בן גמליאל הורידו, כך כתוב, כך אנחנו אומרים בקינות של תשעה באב, הפשיטו את העור שלו. כאילו זו מיטה... וצרח רבן, כתוב, וצרח רבי ישמעאל, הרי לא, זה היה רבי ישמעאל כהן גדול. רבי ישמעאל כהן גדול. אומרים שהוא היה גלגול של שמעון, ככה מביאים בשם האריזל, הוא היה גלגול של שמעון, ושמעון הפשיט את כותנתו של יוסף, אז הוא היה צריך כנגד זה לתקן את זה. זה היה רק לתקן, היה צריך את רבי חוצפית המתורגמן, שהלשון שלו צלחך בעפר. זה היה תיקון למה שיוסף דיבר על האחים. היה צריך את... לא מצד המחירה, כן, לא מצד המחירה, אבל מצד הלשון של רבי מצפית המתורגמן. אבל... יוסף זה כבר לא עשה... שהלשון תהיה לוחכת בעפר. זאת אומרת, עצם זה שרבי מצפית המתורגמן נפטר, זה כנגד אחד השבטים. אבל כשהלשון תלחך את העפר, הוא יכול להיהרג בלי שהלשון תלחך את העפר. הלשון מלחכת את העפר שיהיה מידה כנגד מידה. תראו ש... אין שום דבר שהוא מתפספס, מידה כנגד מידה. תראו דבר פלא, איך הכל מדוקדק בתורה שלנו. כתוב, לכולם נתן לאיש חליפות צמלות. זה פירוש, רפאל, תמכור אותו, לא פחות מ... אנשים לא ייתנו לך, כי אין להם. אבל 1,000 שקל אתה יכול לבקש על זה בשקל. תשמעו, אנחנו לא שמים לב לזה. אבל הגמרא אומרת במסכת קידושין, למה נקראו ראשונים סופרים שהיו סופרים כל אותיות שבתורה? תספור את האותיות, אין סתם. תראו איזה דקדוק, הפלא ופלא. כתוב שיוסף נתן לאחים, לכולם נתן לאיש חליפות צמלות. ולבנימין נתן 300 כסף ו5 חליפות צמלות. איך המילה חליפות כתובה? לכולם נתן לאיש חליפות צמלות, כתוב מלא וב, חליפות עין וב, חליפות עין וב.
ובנימין נתן 300 כסף וחמש חליפת. בלי כבר. מה קרה? כמעט למשה רבנו עד יו שם, אז הוא כתב חליפת. מה קרה? תגיד את זה שם באיזה אירוע. שמעו, אפלה ופלה. אצל שמשון הגיבור עוד שאלה, ומתירוץ אחד מתרץ הכל. אצל שמשון הגיבור, בספר שופטים, אז כתוב ששמשון דיבר עם הפלישתים, אמר להם, אני אחוג לכם חידה. אם אתם תדעו את התשובה, אני נותן לכם 30 חליפות. כתוב 30 חליפת. אם אתם לא תדעו את התשובה, אתם נותנים לי 30 חליפות. כתוב שם חליפות. מה לבב? אחרי זה, הוא אמר לה, אשתו שיגעה אותו, כתוב יציג כדור 7 ימים. למה? כי הם באו לאשתו, אמרו לה, את לא מגלה לנו את התשובה, אבל אני לא יודע. כן, את לא יודעת, ציפורים, הוא בטח גילה לך, אז תגיד, שמיע אותו שיגלה לך. הלכה, שיגעה אותו, אחרי שבוע, לא יכל לעמוד בשבעונות שלה, גילה לה. היא הלכה וגילתה להם. אז כשהוא שאל אותה, אז הם אמרו לו, בטח, אנחנו יודעים. פתרו לו את החידה. אז הוא כתוב שהוא נתן להם, הלך פשט ידו בגדוד, הרג 30 פלישתים, ונתן להם 30 חליפות. כתוב 30 חליפות, חליפות בלבב. בהתחלה כתוב חליפת. אם אתם תדעו תשובה, תגיד, תתנו לי 30 חליפות בלבב. והוא נתן להם באמת 30 חליפות בלבב. למה, מה זה? רש"י כותב בפרשת עקב, כשמשה רבנו הוריד את הלוחות, אז הוא אומר רש"י, לוחות אבן, לוחת כתיב. כתוב לוחת. בלבב. למה? בא ללמד אותנו שהם היו שווים. לוחות, שתי לוחות העדות, חמש דיברות, חמש דיברות. לא שלוש ושבע, או שתי דיברות ושמונה. חמש חמש. לוחות אבן. לוחות שווים. זאת אומרת, שאם אני מחסר מהכתיב ו', אז זה מראה שהם שווים. אם אני מוסיף ו', זה כנראה שהם לא שווים. אז זה שתי לוחות, כן, אבל אחד גדול, אחד קטן. אם אני מוריד ו', שניהם שווים. כשיוסף נתן לאחים שלו חליפות, איזה חליפות הוא נתן להם? חליפות שוות או לא שוות? ודאי שהן לא שוות. למה? אחד אריך, אחד קצר, אחד בינוני, זה גבוה, זה קצת מלא יותר, זה רזה. אז הוא נתן לאיש חליפות, מלא ו', כי הן לא שוות. זה מידה 48, זה 52, זה 32, כל אחד מלא. אבל לבנימין זה בן אדם אחד, והוא נותן לו חמש חליפות. מה, הוא נותן לו חמש חליפות? 1.50, 1.60, 1.70, זה בן אדם אחד. אז לבן אדם אחד תיתן חמש חליפות שכולם אותה מידה. אז לכן כתוב חליפת. זה אומנם חמש, אבל כולם אותה מידה. לכן כתוב חמש חליפות, זה מלון חסר. אצל שמשון, כשהוא נתן להם את החליפות, כשהוא אמר להם בהתחלה, אם אתם תדעו לפתור לי, אני נותן לכם 30 חליפות. אז הוא התכוון, אני נותן לכם 30 חליפות משלי. 30 חליפות משלי, זה כולם אותה מידה. אז אני בן אדם אחד, יש לי עוד 30 חליפות, 30 בגדים, כולם אותה מידה. לכן כתוב 30 חליפת. אבל אם אתם לא תדעו, אז אתם תביאו לי 30 חליפות. מה? כל אחד לפי המידה שלו. זה גבוה, זה נמוך, זה שמן, זה רזה. אז כל אחד יביא לי את החליפה שלו, והמידות שונות. אז הוא אומר חליפות מלא. באמת, כשהם פתרו לו את החידה, אז הוא כעס עליהם. אמר להם, לולא חרשתם בעגלתי, לא מצאתם חידתי. אם אתם לא שיגעתם את אשתי, והיא גילתה לכם, לא הייתם רוצים את הפתרון של החידה. היא גילתה לכם. אבל אני אשלם לכם. מה חשבתם, שזה מה שעומד לי פה? השלושים חליפות. הלך הרג 30 פלישתים ונתן להם. כשהוא הרג 30 פלישתים, זה לא אותה מידה. כל אחד, זה מידה אחרת. אז כל אחד, אז הוא נותן להם חליפות, לכן כתוב חליפות בלב. תראו שאין פספוסים, כל מילה מדוקדקת בתורה. כתוב שיוסף אומר לאחים, אל תרגזו בדרך. אומר רש"י, אל תרגזו בדרך, אל תפסיעו פסיעה גסה. יש כמה פירושים, הוא כבר אומר, פירוש אחד של רש"י מביא, אל תפסיעו פסיעה גסה. לא ללכת מהר. מה, לאט, לאט. צד אחד, יוסף אומר להם, מהרו ועלו אל אבי. מהרו, לכו מהר. אבל, אל תלכו מהר, אל תפסיעו פסיעה גסה. פירוש נוסף,
אל תרגזו בדרך, אל תתעסקו בדבר הלכה. אל תתעסקו בדבר הלכה. למה יעקב לא יזהיר אותם לא להתעסק בדבר הלכה? אז אומרים, פירוש פשוט, הכתב סופר כותב, אם אין קמח, אין תורה. כשהם ירדו למצרים, יהיו רעבים. אין קמח. לא צריך להגיד להם, אל תרגזו בדבר הלכה. אל תתעסקו בדבר הלכה. אין הלכה, אנחנו רעבים גם צמאים, נושם בהם תלעטף. אבל כשהם היו במצרים, יוסף נתן להם מלא אוכל. 10 טונות, נושאות בר ולחם ומזון, צידה לדרך. מביא להם מלא אוכל. אם יש קמח, יש תורה. אז עכשיו הם יכולים להתעסק בדבר הלכה. אומר להם יוסף, לא, לא, אל תתעסקו בדבר הלכה. אבל תראו, זה לראות את הגדלות של האחים. 22 שנה, האחים מחפשים את יוסף. עשינו טוב, לא עשינו טוב. והתחננו אלינו ולא שמענו. יוסף יודע. מה אני צריך להזהיר אותם? זה כאילו מובן מאליו. אתה יודע, אחרי שהם יצאו מיוסף, הם לא יגידו, יהודה, למה אמרת לנו למכור אותו? אתה השם, תראה איזה בושות תהיה לנו, מה אנחנו נגיד עכשיו ליעקב? יוסף יודע, אני לא צריך להגיד להם את זה. זה פשוט שהם לא יתעסקו עם זה. אתה יודע מה אני צריך להגיד להם? אל תתעסקו בדבר עליך. זהו. הם לא התחילו לקנטר עכשיו אחד את השני. ראובן, שמעון, שמעון, למה זרקת אותו לבור? למה, אתה השם, אתה השם, למה הסכמת? אתה היית אומר, אני מטיל וטו. כל אחד עם הזה. הם לא עושים את זה, יוסף יודע, הם לא יעשו את זה. תראה את הגדלות של האחים. למה לא עשו את זה? אבל... הם לא עשו את זה, אתה רואה? אבל השמים אנחנו... לא, זה כשהם עשו חשבון נפש. והיא גופה, מזה אתה רואה, 22 שנה, האחים יושבים לעשות חשבון נפש, 22 שנה אחורה. בן אדם יכול לעשות חשבון נפש שנה אחת אחורה, על שנה. והם מוצאים שבמשך 22 שנה לא הייתה להם שום עבירה שהם יכולים לתלות את זה בעבירה הזאת, שבשביל זה באה להם הצרה הזאת. אתה קולט את הגדלות שלהם. 22 שנה, האחים מסתכלים אחורה, הם זוכרים את מה שהם עשו, והם אומרים, תשמע, אין לי עוד עבירות שבשביל העבירות האלה הצרה הזאת באה אלינו. יש עבירה אחת שהיא מלווה אותנו. מה? מה שמכרנו את יוסף? לא מה שמכרנו, מה שהתחננו אלינו, היינו צריכים לעשות לפנים משורת הדין. נכון, שורת הדין אנחנו צודקים, גם עכשיו. אבל אנחנו, הוא התחנן, היינו צריכים לעשות לפנים משורת הדין. אח מרחם על אח כשהוא מתחנן. גם אם מצד מידת הדין זה לא צודק. אבל הפירוש הנוסף, יוסף אומר להם, אל תפסיעו פסיעה גסה. המהרש"א במסכת תענית שואל, אז למה יעקב לא אמר להם לא לפסוע פסיעה גסה? למה יעקב לא אמר להם לא ללכת מהר? מה, הם לא ידעו את זה גם לעצמם, האחים? רק יוסף היה כזה החכם הגדול, והם לא ידעו. יששכר, עמוד התורה, מה, אתה לא יודע שלא פוסעים פסיעה גסה? הוא כל הזמן יושב ולומד. בנימין יושב ולומד עם אבא שלו. הוא לא יודע שלא פוסעים פסיעה גסה? הם יודעים, ממהרים, נו. יפה מאוד, הם לא מיהרו. בהלוך הם לא מיהרו. בחזור הם מיהרו, כי יוסף אמר להם, מהרו ועלו אל אבי. אבל יש פירוש נוסף. הגמרא אומרת שלא לפסוע פסיעה גסה. למה? מי שפוסע פסיעה גסה, לוקח 1 מ-500 ממאור עיניו. לא יהיה אותו אחר כך, זה לוקח לו ממאור עיניים. אבל הגמרא אומרת בברכות, בדף מ"ג, שיש... יש לזה פתרון. אם בן אדם מסתכל ביין, בקידוש של ליל שבת, יש איזו כוונה מיוחדת, מסתכל ביין, מחזיר לו את מאור העיניים שהלך. אז יש אפשרות להחזיר את מאור העיניים. אבל האחים, המדרש אומר, שמיום שמכרו את יוסף, הזהירו עצמם מידיים, הם לא שתו יין. אז כל הזמן, ה-22 שנה, האחים לא שתו יין. אז יעקב אבינו לא צריך להגיד להם אל תפסעו פסיעה גסה. הם לא יפסעו פסיעה גסה כי לא יהיה להם איך להחזיר את זה, הם לא שותים יין הרי. הם לא עושים קידוש על יין, עושים קידוש על בירה או על לחם. אבל עכשיו כשהם מצאו את יוסף, כתוב, קראנו בפרשה הקודמת, וישתו וישקרו עמו, אומר המדרש, כאן הם שתו יין, אחרי 22 שנה הם פתאום התחילו לשתות יין. אז עכשיו שהם התחילו לשתות יין, יש חשש שהם יפסעו פסיעה גסה, כי הם יגידו רגע, אז מה, תפסע פסיעה גסה, תסתכל בשבת, תסתכל עליי, תחזיר את המאור עיניים. אומר להם יוסף, לא, לא, אל תפסעו פסיעה גסה, לכו לאט, אפילו שאתם יכולים. ולמה באמת הוא אומר להם לא לפסוע פסיעה גסה? יוסף אמר להם, תראו, 22 שנה, תראו, זה מדוקדק מיום ליום. אתם יודעים למה זה קרה שאני הלכתי? כי יעקב עזב את אבא שלו 22 שנה.
הוא עזב את אבא שלו 22 שנה, את יצחק, מידה כנגד מידה. אם אתם תלכו מהר, אתם תגיעו לפני שה-22 שנה מסתיימות. אז אין כאן מידה כנגד מידה, זה לא טוב. לכו לאט. אל תגיעו מדי מהר, אל תגיעו מדי לאט. לכו ככה, כרגיל. לכו, אל תפסיעו פסיעה גסה. נסיים. פעם בא איזה מישהו, לאדמו"ר מקוצק, רבי מקוצק. ולהגיד לו, הרב, המצב שלי קשה, אין אוכל, אין לחם. אני רעב, טוב, מה נעשה? הוא אומר לו, לא, הרב, יש לי אבל 10 בנים. והם בנים, בעין הרע, יושבים טוב, מפרנסים ברווח את הפרת המשפחה שלהם. מה, לא יכולים לעשות הוראת קבע? כל אחד ייתן לאבא שלו ככה קצת, כמה גרושים בצד, יזרוק לו כל חודש. אמר לו, הרבי מקוצק, אמר לו, אתה לא הראשון שאין לו את הצרה הזאת. אמר לו, זה דרכו של העולם. אבא יכול לפרנס 10 ילדים, 10 ילדים לא מפרנסים אבא אחד. אמר לו, אבל אתה יודע, אתה לא הראשון, יש בפרשת ויגש, יש מישהו כזה כבר. אמר לו, מי? אז הוא אמר לו, כתוב שכשיהודה מדבר עם יוסף, הוא אומר לו, מה אתה יודע, ואתה כבואי עבדך אבי, ונגיד לו את דברי אדוני, והוא יראה שאין הנער ונפשו קשורה בנפשו, והורידו עבדיך את צבאות עבדך אבינו ביגון שאולה, וממשיך לו. אומר, רגע, רגע, הרי לבנימין, מה הבעיה? שבנימין יישאר במצרים והוא לא יחזור יותר? לבנימין הרי כתוב שהיו 10 ילדים, מופים וחופים וארד, כמו שכתוב בפרשה שלנו, לבנימין היו 10 ילדים. אז שיהודה יגיד ליוסף, אתה יודע, אם בנימין לא יחזור, יש לו 10 ילדים בבית. מה, איך אתה משאיר אותו לבד? איך אתה משאיר את הילדים שלו לבד? וכנראה שזה לא מעניין את הילדים שאבא שלהם לא חזר. את יעקב מעניין אותו שהבן שלו לא חוזר. אבל את הילדים לא מעניין שאבא שלהם לא חוזר. אז הוא אומר לו, גם אתה, תנוח דעתך, אתה לא הראשון בהיסטוריה. בסדר, הילדים לא יכולים לפרנס את האבא, האבא מפרנס את הילדים. ולמה באמת זה ככה? פירוש מיוחד ראיתי. כי בטבע, האדם הראשון, כאילו, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, זה האדם הראשון. האדם הראשון לא היה לו אבא. יש לו ילדים והוא בלי אבא. אז הוא הטביע את החותם הזה שאני נותן, אבל אין למי לתת. אין אחורה. אז הוא הטביע שתמיד האבא נותן, האבא נותן, האבא נותן. אבל זה שהוא מקבל, לא הולך אחורה. אבל זה מה שהרבי אמר לו לעשה. זה, תראו כמה האבא שהוא נותן לילד, כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה בכוונה, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם כשהוא נולד, בהתחלה הוא נולד קטן, אז הוא נולד חסר אונים. זה לא כמו להבדיל בעלי חיים, הם אחרי, כל בעל חי עם הזמן שלו, אבל תקופה קצרה מאוד ביחס לבן אדם, תוך זמן קצר הוא כבר עומד על עומדו. גם אם זה דגים, גם אם זה עופות, גם אם זה בעלי חיים, בהמות, חיות, הוא כבר יודע לעמוד, ללכת, לאכול, תוך זמן קצר. אצל בן אדם זה לא ככה. למה? הקדוש ברוך הוא בכוונה עשה ככה, שהאדם, כשהוא יהיה צעיר, אז הוא יהיה מוגבל, והוא יהיה חייב לקבל את הטובות של האבא שלו, והאבא שלו, כשהוא נותן את הטובות לילד, אז הוא ידע להנחיל לו גם כן, גם את הרוחניות, גם שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, והילד יצטרך לקבל את זה, שמע, אתה חי פה, אתה אוכל, שותה, ביחד שהוא נותן לו, אז הוא, תורה ציווה לנו משה. שמה? כן, כמו שהיה שם על זה, אבל זה שאדם יוכל לנצל את ההזדמנות שכשהוא כבר נותן וכבר מאכיל, שיכניס גם את זה, שיכניס, שייתן עוד, וייתן עוד, וככה יוכל לחנך את הילדים. לתורה, אווירת שמיים, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, אביך מנהל הקשה אמן.